חושב שאנחנו לא מתחילים להפנים את עוצמת מהפכת ה-AI. וברשותכם, אני אקח כמה דקות להגיד איפה אנחנו נמצאים במפת התפתחות ה-AI, מה התהליכים שקורים, לאן זה הולך ומה זה אומר עבורנו. ה-AI נהיה חכם יותר מיום ליום, ויש תחרות בעצם בין בוני המערכות הגדולות, ה-LLMים הגדולים, אם זה גוגל, מטה, OpenAI וכולי, שמחכימים את ה-AI. יש 3 דרכים עיקריות להפוך את ה-AI ליותר חכם. אחת זה כוח מחשוב, קרי דאטה סנטרים ענקיים, עוד GPUים של NVIDIA, ובאמת בונים עכשיו דאטה סנטרים בהיקפים חסרי תקדים. הפרמטר השני שמחכים את ה-AI הוא היקף ואיכות הדאטה שאתה מזין אותו, כי תזכרו, כל מערכת AI מתחילה כמו תינוק שנולד, היא לא יודעת כלום, ואז עם החשיפה למידע היא נהיית יותר חכמה. בגדול את האינטרנט מזמן בלעו, כל ה-LLMים בלעו, ועכשיו מחפשים עוד מקורות מידע. מקורות מידע הגדולים עכשיו זה העולם האמיתי, שעוד לא כוסו. זאת אומרת, לראות כשעוזבים נייר הוא נופל, אבל תראו איך הוא נופל, הוא לא נופל כמו אבן, לשמוע שיחות של אנשים, לראות אינטראקציה אנושית. טסלה היא מקור עצום להזנה, כי רואה כל המכוניות מצלמות כל הזמן. אז זה הדבר השני. והתחום השלישי זה שיפור ופריצות דרך באלגוריתמיקה. היה מהלך דרמטי לפני שבועיים עם דיפסיק, שבעצם להם אין יתרון במחשובי, בחיסרון מחשובי, חיסרון דאטה, אבל הם הביאו כמה פריצות דרך באלגוריתמיקה. אז יש זה כפול זה כפול זה, מחכים את ה-AI. איפה אנחנו נמצאים ברמת החוכמה כרגע של ה-AI? אנחנו נמצאים ברמה טובה מאוד של בוגר קולג' אינטליגנטי, שמבין ברוב הדברים בעולם. השלב הבא זה נקרא AGI, זה Artificial General Intelligence. זה בגדול מקביל לאנשים הכי חכמים בעולם כיום, אבל הם הכי חכמים בהכל. אתה תופח עם ה-AI, הוא חכם, הוא לא האיש הכי חכם שפגשת. אבל זה יהיה כמו 1,000 אנשים הכי חכמים בעולם, אבל בכל התחומים. לשם חותרים. וכשנגיע לזה, וזה יכול לקחת שנה, שנתיים, זה יכול גם לקחת 50 שנה, אני יותר נוטה לשנה, שנתיים. אז מה שיקרה, אנחנו ניכנס לזון חדש שנקרא Intelligence Explosion. כי מה יעשו חברות ה-AI? היום ב-OpenAI או במטה או בגוגל וכולי, או בטסלה, יושבים חוקרי AI וחושבים על אלגוריתמים. יש להם 100, 200, יש להם 1,000, 2,000. ברגע שהם מגיעים ל-AGI, אז יהיו להם 200 מיליון חוקרי AI וירטואליים, שכל אחד מהם חכם כמו האנשים הכי חכמים היום ב-OpenAI. אז קצב ההתקדמות באלגוריתמיקה יהיה משהו מטורף. ואז פתאום אנחנו ננוע, אם עכשיו אנחנו נעים לשם האילוסטרציה, היינו ב-IQ 80, 90, 100, 110, 115, 120, 130, פתאום כשיש לך 200 מיליון חוקרי AI, והם יבואו עם אינסוף פריצות דרך, פתאום אתה תגיע לאזורי ה-200, 300, 400 IQ. מה קורה אז? מה זה בכלל 400 IQ? באינטליגנציה יש שני היבטים. היבט אחד זה שאתה יותר חכם במשהו. היית כזה בינוני, ועכשיו אתה מאוד מאוד חכם. אבל יש דבר נוסף שקורה כשהחוכמה האנושית גדלה. רואים את זה מתינוק עד בוגר. זה נקרא emergence, קרי הופעה. פתאום יש נושאי תוכן או מימדי חשיבה שלא היו קיימים, שפתאום קיימים. למשל, ציניות. ציניות זה מימד, נכון? אם תנסה להסביר ציניות לילד בן שנה, ואתה תשב איתו עכשיו 12 שעות, תסביר לו מה זה ציניות, הוא לא יבין. זה לא משנה כמה תשב איתו, הוא לא בשל להבין. הוא יבין את זה כשהוא יהיה בן 7, בן 10, בן 12, תוכל להסביר לו ציניות. אז ציניות זה דבר שמופיע עם התקדמות האינטליגנציה. מתמטיקה, כנ"ל, לא תצליח להסביר, גם אם תתעקש בגיל שנה, וכולי וכולי. עכשיו, מה קורה? עכשיו תדמיינו את היחס בינינו לבין ילד בן 2, ככה יהיה היחס בין סופר אינטליג'נס אלינו. קרי, יהיו כל מיני בועות ומימדי אינטליגנציה חדשים שבכלל לא דמיינו, ויותר גרוע מזה, או יותר קשה מזה, הוא גם לא יצליח להסביר לנו. הוא לא יצליח להסביר לנו.
בהתחלה הוא עוד יצליח והחכמים ביותר יבינו, בעולם הקוונטים והכל. מישהו ניסה להבין פעם קוונטים, פיזיקת קוונטים זה אחד הדברים שאי אפשר להבין אותם, אבל יתחילו להיות דברים, והוא יגיע לרמות אינטליגנציה שהוא כלפינו, זה כמו אנחנו כלפי ילד בן 2. ואז אנחנו, באנגלית יש ביטוי, the shit hits the fan. כלומר, אנחנו נכנסים ליקום חדש, שרמת השכל שלו כלפינו הוא כזה גדול, שהוא בקלות יכול לעשות מניפולציות. לדוגמה, אם אתם נמצאים עם 100 ילדים בני 3, בסדר? ואתם רוצים לגרום להם לעשות משהו, אתם תצליחו, אני לא יודע, תביאו שוקולד, אתם תגידו, יש שם קוסם שעף בשמיים, בואו איתי, וכולם יבואו, נכון? האתגרים הגדולים היום ב-AI. האתגר האחד הוא שימוש שלילי ומרושע על ידי שחקנים רעים באינטליגנציה. לדוגמה, מחר איראן שמה יד על סופר אינטליג'נס והיא אומרת, תגיד לי, אתה כזה חכם, איך לחסל את ישראל? והסופר אינטליג'נס יענה לו, תגיד, תייצר, תעשה ככה וככה, זה ייצר וירוס שרק הורג גנים יהודים, למשל. לא חשבנו על זה. או הוא יגיד, תעשה ככה וככה, הוא יצליח. זה יוצר עכשיו תחרות בין מעצמות, בין סין לארצות הברית, כי הראשון שיגיע לזה, יהיה לו סופר אינטליג'נס. אבל יש את הבעיה השנייה, והיא הבעיה מספר אחת ב-AI, וזה נקרא alignment. alignment זה המוטיבציות. alignment אומר שה-AI יפעל למען המטרות שלנו. אוקיי? אתה מגדל פה AI, אתה רוצה שהוא יפעל למען המטרות שלנו. כלומר, הוא יעשה טוב, אתה תגיד לו, תגרום לי להיות עשיר, תעשה לי חיים טובים. alignment זה דבר מאוד מאוד קשה, אני אדגים. נניח אני בא ל-AI שלי, ואומר לו, וזה כבר AI רובוטי, יהיו 3 שלבים, אנחנו בשלב דו-שיח מול ה-AI, השלב הבא שמתחיל עכשיו זה אייג'נטים אינטרנטיים שיכולים להסתובב באינטרנט, לא רק לחשוב ולהגיד לך, אלא לעשות. לך לאמזון, תקנה, תעשה משא ומתן שם, תחפש לי כזה, הוא מסתובב. והשלב השלישי זה רובוטיקה. אז תאר לך, אתה אומר לרובוט הסופר אינטליגנט או האינטליגנטי, תעשה שהבית יהיה נקי. אז הוא ינקה את הבית, ואז יהרוג את כולם. ואז הבית יהיה נקי, תמיד. נכון? הוא עמד במשימה, אבל הוא לא היה עליין. עכשיו זאת כמובן דוגמה קיצונית, אבל, ובזה אני אסכם את סיפור בעיית האליימנט ובעיית הבעיות ב-AI, מעולם בתולדות האנושות לא היה תקדים לזה שחברה אנושית פחות אינטליגנטית לאורך זמן מצליחה לשלוט על חברה אנושית יותר אינטליגנטית. הניאנדרטלים וההומו סייפיאנס, אז ההומו סייפיאנס היותר חכמים אכלו אותם. הספרדים הגיעו לדרום אמריקה, קורטז, אתם מכירים, הגיע עם כמה מאות לוחמים ושרת שם מיליוני דרום אמריקאים, ואוסטרליה עם האבוריג'יניז, you name it. אין תקדים לזה. אז אנחנו מתיימרים עכשיו, כל החברות האלה מתיימרות שילדים בני 3 מפתחים משהו שהולך להיות הרבה יותר חכם מהם, אבל כל הזמן יעשה מה שהם מתכוונים. ולא יהיה שלב שהם יגידו, רגע, למה אני סופר את הבן 3 הזה? זאת בעיית הבעיות היום ב-AI, לא פתרו אותה, היא עוד לא פתורה, כולם עובדים עליה, ויש עכשיו מורכבות, כי השיטה הכי טובה לטפל בבעיות האלה זה לאט. להתקדם לאט, להתקדם עקב בצד אגודל. והיה אפשר להתקדם לאט, התחושה הייתה שאמריקה היא כמה שנים לפני כולם. אבל לפני שבועיים באה דיפסיק ואמרה, לא, אנחנו לא 5 שנים מאחוריכם, אנחנו 5 דקות מאחוריכם. אז עכשיו כל הזהירות נזרקה וכולם דוהרים קדימה, כי לא רוצים שהסינים יעקפו אותם, אבל כל השולי זהירות נזרקו.